הדאטאבייס שלנו, to do, אין בו כלום כרגע, הכל ייווצר באמצעות Hibernate. זה הסרבלט שלנו, העמוד הראשי, קונטרולר הזה בעצם, to do list servlet. כאן יש לי אפשרות לבצע sign up או login, כרגע אין שום משתמשים אז אני אעשה sign up, אני אכניס את עצמי ואני ארשם. אוקיי, זה בעצם העמוד של המשימות שלי, כרגע אין משימות, אני אוסיף משימה, אוקיי, clean ב-house, submit, עכשיו אני אערוך אותה, אחד, אני אשנה אותו ל-clean wash ל-dishes, submit, השתנה לנו, אני אוסיף עוד משימה, take a nap, יש לנו עוד אחת, ואני אמחק משימה, 2, submit, נמחק לנו המשימה בעצם, אוקיי. עכשיו אנחנו נוודא את השינויים בדאטאבייס המקומי שלנו, נרענן אותו, ויש לנו טבלת tasks וטבלת user, אפשר לראות בטבלת tasks wash the dishes, אחרי שמחקתי בעצם נשאר רק אחד, ובטבלת יוזרים זה אני. בואו נעשה עוד הדגמה אחת של לוגין, אז בעצם נעצור את הסרבלט כרגע ונריץ אותו מחדש, ועכשיו נעשה כניסה עם המשתמש הקודם ולוגין, והנה המשימות שלי. טוב, זה הכל, תודה רבה.